השיעור הזה אנחנו מקדישים לעילוי נשמת יוסף חיים בן אברהם, שהשתתף במשך הרבה שנים פה בשיעור, יושב פה איתנו במשך כמה שנים. אז השיעור הזה יהיה לעשות נחת רוח ולעילוי נשמתו. יש כאלה שאומרים שיש מחלוקת בין ברסלב לבין הליטאים, ואנחנו רוצים היום בעזרת השם לעשות שלום במרומיו, להראות שאין שום מחלוקת בין ברסלב ובין הליטאים. ולשם כך היום אנחנו נלמד מאמר של הרב אליהו דסלר, שהיה כידוע אחד מהצדיקים הגדולים של העולם הליטאי. הוא היה ראש משגיח של ישיבת פונוביץ' לפני כ-60 שנה, 70 שנה, והוא כתב סדרת ספרים שנקראת מכתב מאליהו. ובספרים האלה, ברוך השם, יש שם חידושים נפלאים מאוד, והיום אנחנו נלמד את אחד הדברים המאוד מיוחדים שכותב הרב אליהו דסלר. ובזה אנחנו נקיים על לעשות שלום בין ברסלב ובין הליטאים. זהו, צריך לדעת, אין מחלוקת, ברסלב לא חולקים על אף אחד. הרב דסלר בספר מכתב מאליהו, מי שרוצה לדעת, זה נמצא בכרך ב', כי זה 5 ספרים בכרך ב', בעמוד 75. הרב דסלר שואל שאלה שהרבה למעשה שואלים אותה, יתר על כן, הגמרא בעצמה, במסכת ראש השנה שואלת את השאלה הזאת. בראש השנה יש דבר שונה ויוצא דופן מכל שאר החגים. ומהו? שיש לנו יומיים חג. והגמרא כבר שואלת את השאלה, מדוע בעצם יש יומיים חג בראש השנה? כי אמנם יש כזה דבר שנקרא יום טוב שני של גלויות, שבחוץ לארץ כל יום טוב חוגגים יומיים, אבל ראש השנה אנחנו רואים שזה לא זאת הסיבה, מכיוון שגם בארץ ישראל חוגגים יומיים של ראש השנה. ולכן הגמרא במסכת ראש השנה ועוד הרבה מפרשים שואלים את השאלה, מה הסיבה? בגמרא יש תירוץ על זה, אם אנחנו נספיק אנחנו נדבר מה הגמרא אומרת, אבל הגמרא אומרת שפעם אחת היה מקרה שהלוויים, בזמן שהיה בית המקדש, בגלל שהיה יום אחד, הלוויים אמרו בטעות שיר מזמור אחר. בראש השנה היה צריך להגיד מזמור בתהילים מסוים, והם לא אמרו את המזמור הזה, הם אמרו מזמור אחר. זה נקרא שהלוויים קלקלו בשיר, הכוונה קלקלו בשיר, טעו במזמור. לכן תקנו לכל הדורות תקנו שאנחנו נעשה יומיים ראש השנה כדי שלא נטעה בזה. לכאורה זה פלא גדול מאוד, בגלל שפעם אחת הייתה כזאת טעות, בשביל זה כל הדורות עם ישראל עושה יומיים ראש השנה במקום יום אחד. ולכן זה, אבל על כל פנים כך אומרת הגמרא, בגלל שהלוויים קלקלו בשיר, אז לכן תקנו יומיים של ראש השנה. אבל אם אנחנו נתבונן בזוהר הקדוש, אנחנו נראה שהזוהר גם שואל את השאלה הזאת, והזוהר אומר בכלל דבר אחר. אומר הזוהר, יש סיבות רוחניות. יש סיבה רוחנית למה בראש השנה עושים יומיים. אומר הזוהר הקדוש, היום הראשון נקרא דין הקשיא, דין קשה, היום הראשון של ראש השנה. היום השני של ראש השנה נקרא דין הרפיה, דין יותר קל שלכן. מי שלא יכול לעמוד בדין של היום הראשון, אם הוא זוכה והקדוש ברוך הוא מרחם עליו, אז דנים אותו ביום השני. זה דין יותר קל. בדרך כלל שקוראים את דברי הזוהר האלה, כי הרבה מפרשים מביאים את זה, אז שקוראים דברי הזוהר, אז נדמה שביום הראשון יש דיינים מאוד מחמירים למעלה, ביום השני מביאים דיינים שהם פחות מחמירים למעלה. אבל צריך לדעת, שבעניין כזה כל כך גבוה, כל כך רוחני, על לדון את כל העולם, דברי הזוהר הקדוש בוודאי הרבה יותר עמוקים מאיזשהו פירוש על פי הפשט. לכן שואל הרב דסלר, אומר באמת מה כוונת הזוהר? הרב דסלר שואל מה כוונת הזוהר? היום הראשון זה דין הקשיא, עד היום השני זה דין הרפיא, דין יותר קל. כדי לענות על השאלה הזאת, אומר הרב דסלר, מצאנו את רבנו אריה הקדוש שמפרש את דברי הזוהר הקדוש. והרבנו אריה הקדוש כותב בספר שער הכוונות,
אומר רבנו אריה הקדוש, היום הראשון של ראש השנה זה דין הפנימיות, והיום השני של ראש השנה זה דין החיצוניות. אחרי, זאת אומרת שיצא ככה, היום הראשון זה דין הקשיא, דין הפנימיות, ועוד מושג שהזוהר אומר בזה, זה גם נקרא סוד לאה. אז מצאנו שלושה מושגים לגבי היום הראשון של ראש השנה, דין הקשיא, פנימיות ולאה. היום השני של ראש השנה זה דין הרפיה, דין יותר קל, זה דין החיצוניות, והזוהר אומר, זה נקרא סוד תיקון רחל. אז יש לנו ביום הראשון לאה, ביום השני רחל. אומר הזוהר הקדוש, ועבודתנו ותפקידנו זה לעשות איחוד בין לאה ורחל. כל זה מביא הרב דסלר בספר מכתב מאליהו. אחרי כל מה שהבאנו על היום הראשון ועל היום השני של ראש השנה, עדיין אנחנו לא מבינים כלום למה כוונת הדברים. מה זה, למה זה דין הקשיא, מה זה פנימיות, מה זה דין הרפיה, וזה חיצוניות, וזה לאה, וזה רחל. שמענו הרבה מושגים, אבל לא הבנו בעצם מהמושגים האלה, מה הכוונה שלהם. מה זה אומר הלכה למעשה, היום הראשון. אם היום הראשון זה דין הקשיא, אז אולי עדיף ביום הראשון בעצם לישון, לא לקום, לקחת כדור שינה, מכניסת היום הראשון, להתעורר רק אחרי 24 שעות. אולי עדיף, לא ידעו אותנו ביום הראשון, נקום ישר ליום השני. כל זה, זה לא מובן, לא מובן מה כוונת הדברים. לכן הרב דסלר אומר, וברצוננו לפרש את הדברים. אז שאנחנו נבין הלכה למעשה מה זה נקרא דין הקשיא, לאה, פנימיות, והיום השני זה דין הרפיה, רחל וחיצוניות. והרב דסלר אומר חידוש מאוד מאוד עמוק, מאוד נפלא, בדבר הזה, כדי להסביר לנו מה זה דין הקשיא ומה זה דין הרפיא, מה זה הסוד של ראש השנה. כדי להסביר את עומק הדברים, הרב דסלר מקדים בהקדמה קצרה, ושואל שאלה, מה הסיבה שהקדוש ברוך הוא ברא את העולם ונתן לנו את התורה? מה בעצם הקדוש ברוך הוא נתן לעם ישראל תורה? מה התכלית של כל זה? בפשטות, אם היינו, אנחנו מצד עצמנו, היינו עונים על השאלה, או הרבה, הרבה אחרים יענו על השאלה הזאת, יגידו למה הקדוש ברוך הוא נתן לנו תורה ומצוות? כדי שאנחנו נלמד תורה, נקיים את המצוות, ועל ידי זה הקדוש ברוך הוא לעתיד לבוא, ייתן לנו שכר טוב. בפשטות, היינו מבינים שזה תכלית התורה והמצוות. אומר הרב דסלר, זה נכון, אבל זה מאוד שטחי. יש סיבות יותר עמוקות מדוע הקדוש ברוך הוא נתן לנו תורה ומצוות. אומר הרב דסלר, שכל יהודי שבא לעולם הזה, הקדוש ברוך הוא נתן לנו מתנות טובות. הוא שלח אותנו מגן עדן. לפני שבאנו לעולם היינו בגן עדן, היינו במקום עליון. הוא שלח אותנו לעולם הזה. זה דרך ארוכה. הקדוש ברוך הוא אמר, אתם עושים כזאת דרך ארוכה, אני נותן לכם מתנות. מתנות טובות שתגיעו לעולם הזה. מה זה המתנות הטובות? כתוב בספרים הקדושים שהמתנות הטובות זה תאוות של העולם הזה, מידות רעות ובלבולים של אמונה. זה המתנות הטובות, עם זה הוא שלח אותנו. הנשמה למעלה, הנשמה אין לה הסתרה. מה עשינו לפני שבאנו לעולם הזה? היינו מתפללים שחרית, מנחה, ערבית, אומרים תהילים, היינו בגן עדן, לומדים תורה, ושיבחנו את הקדוש ברוך הוא. באנו לעולם הזה, אז התלבשנו בתוך נפש בהמית, התלבשנו בתוך גוף, ומיד שכחנו את הכל. למה התינוק בוכה? אתם יודעים למה התינוק בוכה איך שהוא יוצא לעולם? סיפרנו פעם שראיתי תמונה אצל אחד מילדים הכי גדולים, אחד הפרופסורים הכי גדולים, לפני כמה חודשים. אתם יודעים מה תינוק עושה ברגע שהוא יוצא לאוויר העולם? מרים את שני הידיים ככה למעלה וצועק. אז ראיתי תמונה אצלו, תינוק בן 30 שניות. שראיתם פעם כזה? זה יום הולדת של 30 שניות, לפני 30 שניות הוא בא לעולם, ראיתי אותו ככה עומד בתמונה. שאלתי את הפרופסור הזה בהפתעה, אמרתי לו מה, ככה התינוקות עושים? הוא אמר לי כל התינוקות יוצאים ככה וצועקים. אתם יודעים למה? בדקה הראשונה הם עוד זוכרים מאיפה הם באו. ישר הם בוכים, לאן הבאת אותנו? מרימים את הידיים למעלה וצועקים, לאן הבאת אותנו? אז הקדוש ברוך הוא שלח אותנו לעולם הזה, נתן לנו פה מתנות טובות. מידות לא טובות, כעס, הקפדה, גאווה, תאוות מיותרות של העולם הזה, תאוות ממון וכן הלאה, תאווה ידועה. וכל זה הוא שלח אותנו לעולם הזה. אבל למה זה נקרא מתנות טובות? מי שמע לקרוא לדברים האלה מתנות טובות? הסיבה היא
שעל ידי שאנחנו נזכה לעבוד על הדברים האלה, על מידות לא טובות, על התאוות של העולם הזה, על ידי זה אנחנו נזכה לעלות, אדרבה, על ידי זה נזכה לעלות מעלה מעלה. זה סיבת עלייתנו. לכן עם ישראל יותר גדולים מהמלאכים. המלאכים הם קדושים, טהורים, אבל הם לא ירדו לעולם הזה, לכזה ניסיון וכזה בירור שאנחנו יורדים לתוכו. אז הקדוש ברוך הוא נתן לנו את המתנות האלה, שלח אותנו לעולם הזה. אומר הרב דסלר בספר מכתם אליהו, מה שהקדוש ברוך הוא נתן לנו תורה ומצוות, זה כדי שנזכה לעקור את הרע מתוכנו. זה התכלית. לא שאנחנו נזכה שיהיה לנו שכר לעולם הבא. יש שכר לעולם הבא. אבל הקדוש ברוך הוא רוצה לתת שכר בעולם הזה כבר. איך אדם יכול לזכות לשכר בעולם הזה? כפי כמה שאדם זוכה לעקור מתוכו את המידות הרעות, את התאוות המיותרות של העולם הזה, ואדם זוכה להרחיק את זה ממנו, כך האדם זוכה שהוא עצמו, כלומר האדם בעצמו יהיה בית המקדש. זה כתוב בפרשת תרומה, ועשו לי מקדש ושכנתי בתוכם. הקדוש ברוך הוא אומר, אני רוצה לשכון בתוככם. זה נקרא השראת השכינה באדם. והשראת השכינה באדם, מהי השראת השכינה? שאדם מרגיש בלב שהוא אוהב את הקדוש ברוך הוא, מרגיש אהבה ויראה לקדוש ברוך הוא. אומר הרב דסלר, זה תכלית מתן תורה. הקדוש ברוך הוא נתן לנו את התורה כדי שאנחנו נזכה להגיע לדבר הזה. אומר, מוסיף על זה הרב דסלר, אבל בדורות שלנו, שאחרי חורבן בית המקדש, בפרט שאנחנו הולכים ומתרחקים מזמן בית המקדש עד הגאולה, אז כראות שאנחנו מתרחקים, ככה אנחנו גם הולכים ויורדים. ואז לקיים את הדברים האלה מאוד מאוד קשה על האדם. מאוד קשה לאדם לעקור, להשריש בתוכו את המידות הרעות ואת התאוות. גם אם בן אדם זוכה לחזור בתשובה, ובוודאי זה דבר גדול מאוד. אבל עם כל זה, לעקור את כל הרע מתוכנו, זה הרבה הרבה יותר קשה מאשר לעשות את הפעולות החיצוניות של לחזור בתשובה. ולא שאנחנו מזלזלים בזה, לא מקילים ראש בדבר. גם זה דבר גדול מאוד אצל הקדוש ברוך הוא. אבל להגיע לתכלית של מתן תורה, של בריאת העולם, כך אומר הרב דסלר, של בריאת העולם ומתן תורה, שנזכה לעקור ולשרש את הרע מתוכנו, אז אומר הרב דסלר, זה מאוד מאוד קשה, עד כדי כך שבדורות שלנו כמעט אף אדם לא יכול לעשות את זה בשלמות. מאוד מאוד קשה לעקור את כל הרע מתוכנו. לפני שנים שמעתי מאחד מהצדיקים של הדור, אדמור מפוריסוב, הוא סיפר לי סיפור שסיפר לו אחד הצדיקים בירושלים שכבר נפטר. אז בסך הכל אני אוזן שנייה, שמע את הסיפור הזה. אותו יהודי היה אדם שמאוד עבד על המידות שלו. והוא סיפר את זה לאדמור, סיפר לו סיפור. אומר לו, אותו יהודי סיפר לאדמור כך. אמר לו, אתה יודע, אני יום אחד הזמינו אותי בשבת בבוקר לעלות לתורה. בשעה שעליתי לתורה, אני שומע בדרך, אני שומע אברך אחד אומר לחבר שלו, אתה רואה את זה שעולה לתורה? אתה יודע איזה צדיק ואיזה איש חסד הוא? אומר, שמעתי, ככה, שמעתי את זה כערף עין, את הדיבור הזה, ועליתי לתורה. אותו צדיק סיפר לאדמור, אמר לו, 17 שנה, כל פעם שאני הלכתי לעלות לתורה, אני שומע, אני מקשיב, אולי מישהו יגיד, אתה רואה את הצדיק הזה? איזה איש חסד הוא, זה שעולה לתורה עכשיו. זה לעקור את הרצון לכבוד, לגאווה, לתאוות העולם הזה, אין דבר יותר קשה מזה. צריך לדעת, זה הדבר הכי הכי קשה בעולם. זה יהודי שעבד על עצמו הרבה שנים, אז הוא ידע להעיד ש-17 שנה הוא עוד חיכה לשמוע את הדיבור הזה. אנחנו עוד 170 שנה נשמע פעם אחת דיבור. בשלושה גלגולים עוד שנבוא, נחפש שיגידו לנו את הדבר הזה. מדוע? כי אומר הרב דסלר, באמת לאדם מאוד מאוד קשה לעקור את המידות הלא טובות מתוכו. כל שכן, אם מתחילים להיכנס יותר ויותר להסתכל וללמוד מה קורה בתוך הלב שלנו, בתוך הנפש שלנו בפנים, אנחנו יכולים להגיע למסקנה שיכול גם להיות שהיא נכונה, שזה בלתי אפשרי אפילו לעקור. זה כל כך מושרש בתוכנו, הנקודה הזאת היא שבעצם אנחנו תמיד חושבים על האינטרס שלנו, על הכבוד שלנו וכן הלאה. אומר הרב דסלר, ופה אומר נקודה מאוד עמוקה, אומר ביום הראשון של ראש השנה, דנים את האדם על הפנימיות. מה זה על הפנימיות שאומר רבנו אריה הקדוש? הפנימיות זה
מה האדם חושב ומכוון בליבו בתוכו, עד כמה הוא מכוון באמת לשם שמיים. לכן אומר הרב דסלר, לכן אומר הזוהר הקדוש, שזה דין קשה מאוד, כי מי יכול לעמוד בדין כזה? מי יכול להגיד, לבוא בראש השנה ולהגיד, אני לא חושש, אני נקי לגמרי, כל מסעי הוא לשם שמיים. מי יכול להגיד כזה דבר? לכן אומר הרב דסלר, בדורות שלנו, באמת כמעט בלתי אפשרי לעמוד בכזה דין. האדם לא יכול לעמוד בכזה דין של, של היום הראשון של ראש השנה. חז"ל אומר, וזה החידוש הגדול של, של הרב דסלר, אומר חז"ל, אחרי שנחרב בית המקדש השני, ראו את הדבר הזה. ראו שהולך להיות גלות והתרחקות מהאמת, והדורות הולכים לרדת. ולכן הם ראו שעם ישראל לא יוכל לעמוד בכזה דין קשה של היום הראשון של ראש השנה. לכן תקנו יום שני לראש השנה, כדי לעזור לנו שאנחנו לא יכולים לעמוד בדין של היום הראשון, לכן הם תקנו לנו יום שני, שנוכל לעמוד, שיהיה אפשרות שגם אנחנו נוכל לעמוד בדין של ראש השנה. אומר הרב דסלר, חוץ מיחידים, ממש צדיקים יחידים, רוב הדור לא יכול לעמוד בדין הקשה של ראש השנה. כי מי יכול בדור שלנו להגיד, אני כל מעשי זה לשם שמיים. זה מאוד, זה יותר מקשה. לגבינו זה כמעט בלתי אפשרי לגמרי. לכן מסביר הרב דסלר את הנושא, את הנקודה העמוקה. הקדוש ברוך הוא, חז"ל תקנו לנו יום שני של ראש השנה כדי שנוכל, יהיה לנו אפשרות לעמוד בדין. ואז הוא שואל את השאלה, אז על מה ידונו אותנו? הרי הקדוש ברוך הוא ברא את העולם ונתן לנו את התורה כדי שנעבוד על הפנימיות שלנו. אז עכשיו שאנחנו לא יכולים לעבוד על זה, אז על מה ידונו אותנו? אז עכשיו צריך למצוא איזשהו מערכת משפטית חדשה שנוכל איכשהו להסתדר איתה. ועל זה אומר הרב דסלר חידוש מאוד גדול. הוא אומר, אין דנים את האדם. אין דנים את האדם על פי מעשיו ומחשבותיו, אלא על פי יסוד אחר. עד כמה האדם זכה להתקרב לצדיק האמיתי, ולשמש את הצדיק את האמיתי, ולהיות כלי לצדיק. ואם האדם יש לו זכות, והתקרב לצדיק האמיתי, וכל שכן, הוא זכה גם לשמש את הצדיק האמיתי, אומר הרב דסלר, זה כל הזכות קיום של האדם בעולם הזה. אחרת ככה, זה לשון של הרב דסלר, לא שלנו. אומר הרב דסלר, אם האדם לא יתקרב ומתקרב לצדיק האמיתי, הרב דסלר אומר, אין לו זכות קיום בעולם הזה. אין לו זכות לחיות. כל זה לשונות לא שלנו, לשונות שהרב דסלר אומר בספר מכתב מאליהו. לכן אומר הרב דסלר, לכן הדין של היום השני, זה הדין הזה, זה שופטים ודנים את האדם, עד כמה האדם זוכה להתקרב לצדיק, וזה כל הדין שלנו. ופה צריך קצת להבין, צריך להבין, דבר ראשון, למה דווקא תקנו שההתקרבות לצדיק זה המחליף של היום הראשון? זה צריך להבין את הנקודה הזאת. למה חז"ל, שתקנו את היום השני, תקנו את זה באופן כזה, שדווקא העניין של ההתקרבות לצדיק, היא תהיה הכל תלוי בה. זה דבר, שאלה אחת. שאלה שנייה היא, מה זה נקרא להתקרב לצדיק? הרב דסלר אומר, לשמש את הצדיק, להיות כלי לצדיק האמיתי, מה הוא מתכוון בזה, בדברים האלה? מה אנחנו יכולים לשמש את הצדיק? הרי יש שאלה, כולם שקוראים את המאמר הזה, מיד שואלים את השאלה, למי הרב דסלר התכוון? לאיזה צדיק אמיתי התקרב הרב דסלר? ונזכור שהוא היה המשגיח של ישיבת פונוביץ', שזה הישיבה הליטאית בדורות שלנו. אז למי הוא התכוון? אז אנחנו לא יודעים למי הוא התכוון, אפשר להגיד כל מיני סברות, אבל ברוך השם שאנחנו יודעים למי צריך להתקרב. אנחנו יודעים שצריך להתקרב לרבנו. מדוע? כי רבנו העיד על עצמו ואמר שעד ביאת משיח צדקנו, הוא עוסק בתיקון כל נשמות ישראל, וזה התפקיד שהקדוש ברוך הוא נתן לו. לכן אנחנו יודעים שכל מה שהרב דסלר כותב, אנחנו מפרשים את זה על רבנו, ובוודאי שזה האמת גם, שזה הולך על רבנו. רבנו היום נמצא איפה שהוא נמצא. יש לו היכל שלו, הפעם סיפר מישהו שהוא ראה את ההיכל הזה, ההיכל הזה של רבנו נקרא היכל הגוונים המשתנים, רבנו נמצא בגנזי מרומים, בגן עדן עליון, מה אנחנו יכולים לעשות פה בעולם הזה לשמש את הצדיק? מה, עד רבה, אם כל הזכות קיום שלנו זה לשמש את הצדיק, נרוץ עד אוסטרליה בשביל לעשות את זה, רק אנחנו רוצים לדעת הלכה למעשה, מה אנחנו יכולים לשמש, מה הוא צריך מאיתנו? הרי הוא לא פה, הוא לא איתנו, הוא לא צריך כבר משהו בעולם הזה.
לכן, אומר רבי נתן בספר ליקוטי הלכות, אומר, שכן אפשר לשמש את הצדיק גם בעולם הזה. באיזה אופן אנחנו יכולים לשמש את הצדיק? אומר, שלשמש את הצדיק זה לעשות את רצונו. שברגע שאנחנו עושים את רצונו, בזה אנחנו עוזרים לו, משבשים אותו. מה רצונו של הצדיק? אומר, רבי נתן אומר, לא, למעשה, רבי נתן אומר את זה, אבל גם רבנו בעצמו אומר את זה בליקוטי מוהר"ן, והדבר גם פשוט מהרבה הרבה ספרים, שהצדיק רוצה, הצדיק האמיתי רוצה רק דבר אחד, גם בחייו וגם אחרי הסתלקותו, הצדיק רוצה רק דבר אחד, והוא לקרב את נשמות ישראל לאבינו שבשמיים. אין לצדיק עניין אחר, הוא לא, גם בחייו הוא לא רצה שום דבר. הצדיקים האמיתיים היו מוכנים לקבל לעצמם אלף מיטות וכל מיני איסורים וצער, רק שעם ישראל, שעוד יהודי יתקרב לקדוש ברוך הוא. כל, למה, מדוע? רבנו כותב בתורה זין חלק שני, שהצדיק רואה באמת את הצער האמיתי. אנחנו מבולבלים, הראייה שלנו היא ראייה שמבלבלת אותנו. אנחנו רואים אדם מצטער בעולם הזה, מה מצטער? למשל, חסר לו כסף כל חודש, אז הוא מצטער. לא נותנים לו, הוא לא מצליח מספיק, אז הוא מצטער. היום אשתו לא הכינה לו את הארוחה כמו שהוא רוצה, חסר מלח ופלפל, אז הוא מצטער. אנחנו מצטערים מהעולם הזה, יש לנו כל מיני צערים מהעולם הזה. אבל רבנו אומר בתורה זין חלק שני, כל זה זה אבלים ואבלי אבלים. הצער האמיתי זה שיהודי רחוק מהאמת. כל יהודי, רבנו אומר שם, מי שיודע גודל ורוחניות של נשמות ישראל, יודע שהצער האמיתי היחידי זה שהיהודי לא יודע מהקדוש ברוך הוא. זה ההסתרה, אדם שהוא לא יודע מה האמת, מהקדוש ברוך הוא, הוא נמצא בעולם הזה ממש בבית הסורים, זה עצם המציאות הזאת, זה צער מאוד גדול. הצדיק שרואה את זה, הוא מקדיש את כל חייו וגם אחרי חייו רק לדבר אחד, רק לראות מה אפשר לעשות לקרב עוד יהודי אל הקדוש ברוך הוא. לכן הדבר הראשון שנקרא לשמש את הצדיק זה, הדבר הראשון זה שאנחנו בעצמנו, בזכות התורה של הצדיק, בזכות העצות של הצדיק, אנחנו בעצמנו מתקרבים לקדוש ברוך הוא, זה כבר נקרא בחינה של לשמש את הצדיק. אדם שלומד את התורה של רבנו, ומתחיל לקיים את העצות, קצת עושה התבודדות, משתדל לקיים משמע ביזיונו ידום וישתוק, כל העצות שרבנו מלמד אותנו, וכל זה למה אנחנו עושים? זה לא בגלל שאנחנו מרוויחים מזה כסף. אדם עושה התבודדות, הוא לא יקבל מיליון דולר, לא מובטח לאדם בסוף החודש מיליון דולר אם הוא יעשה כל יום התבודדות. אלא אנחנו עושים את זה כי אנחנו מאמינים שעל ידי זה נתקרב לקדוש ברוך הוא. ברגע שאנחנו לומדים את התורה ומקיימים את העצות של רבנו כדי להתקרב לקדוש ברוך הוא, כבר בבחינה הזאת אנחנו נקראים משמשים את הצדיק. זה פירוש אחד לשמש את הצדיק. אבל יש עוד דברים. הדבר השני זה, מכיוון שרבנו וכל הצדיקים האמיתיים, הם רוצים לקרב את כל עם ישראל לקדוש ברוך הוא. הם יודעים, זה התכלית האמיתית, שכל עם ישראל יזכה להתקרב לקדוש ברוך הוא. ברגע שאנחנו עוזרים לרבנו להחזיר את עם ישראל בתשובה, זה בוודאי נקרא עוד בחינה של לשמש את הצדיק. אדם, אתה יכול לחזק יהודי, להגיד לו איזה עצה, איזה מילה טובה, לתת לו איזה קצת מידת רבנו, בזה אתה גם משמש את הצדיק. אתה אומר לבן אדם, אתה רואה, בן אדם נמצא בקשיים, הוא עובר עליו מה שעובר עליו, תגיד לו, יש רופא, פסיכיאטר, הכי גדול בעולם, זה לא הרבה כסף, יחסית לכזה פסיכיאטר, זה טיפול בקליניקה, שבוע ימים, $1,000. אתה זוכה לטיפול בקליניקה של הפסיכיאטר, במשך שבוע ימים. תיסע לראש השנה לרבנו, רבנו יתחיל לרפות אותך, יתחיל לטפל בך. כשמחזקים אנשים, מקרמים את האנשים לצדיק, אז על ידי זה, ודאי אנחנו גם כן משמשים את הצדיק. אבל יש לפעמים מצב שאדם לא יכול לדבר עם אחרים, כל מיני מצבים יש לנו בחיים. גם אפשר להפיץ את דעת הצדיק, גם שלא יכולים לדבר עם אחרים. איך? שאדם יקבל על עצמו בלי נדר כל יום, לפחות פעם אחת להתפלל, להגיד לקדוש ברוך הוא, תאיר את האור של רבנו לכל יהודי. זה מבקשים מהקדוש ברוך הוא, מתפללים לקדוש ברוך הוא. ברוך השם, מי שזכה להתקרב, רואה קצת, מרגיש קצת, מתחיל להביא קצת את האמת, אז צריך לא לכעוס על הרחוקים, לרחם על הרחוקים, שהקדוש ברוך הוא ירחם עליהם ויאיר להם את האור של האמת. אדם, כל החיים של האדם מתהפכים. היום אנשים בלי אמונה,
בלי דעת של רבנו. אז מה זה זה? רבנו אמר, מה זה העולם הזה? זה רבנו, זה כתוב בשיחות הר"ן. רבנו אמר, גן עדן אני לא יודע איפה נמצא, אבל הגיהנום אני יודע איפה נמצא. כנראה שהעולם הזה זה הגיהנום. ככה רבנו אמר. העולם הזה זה הגיהנום. זה לא מובן מהעולם, לכן לא כל כך קשה לך לגיהנום אם אדם עובר את העולם הזה. אדם מהעולם הזה כבר מתחיל לעשות את ההכנה. שאדם לא יודע, שאדם אין לו אמונה ודעת, שהוא לא יודע שיש השגחה פרטית, אז ממש כל החיים זה רק צער אחד גדול. זה משיגעון אחד לרוץ לשיגעון שני, ובפרט בדור שלנו. לכן צריך לא לחוס על אנשים שרחוקים, לא לחוס עליהם, הפוך, לרחם עליהם, להתפלל, שהקדוש ברוך הוא יזכה אותם, שביבי נתניהו עכשיו הולך לעשות נסיעה בכל אירופה, כדי לשכנע את האירופאים שלא יגידו לאיראנים לא לעשות פצצות אטום. זה לא יפה שהם עושים פצצות אטום, זה מאוד מאוד לא יפה. הוא ודאי יצליח לשכנע אותם, אין ספק. האיטלקים, הגרמנים, הצרפתים ירוצו לאיראן להגיד להם, זה לא יפה שאתם עושים פצצות אטום. זה מסכן, כמה כסף, תראי כמה שעות, לטוס ממקום למקום, כל כך הרבה משקיע כוחות, באמת זה רחמנות. היינו, אם הוא היה שומע, היינו אומרים לו, ביבי, בשביל מה לך לרוץ את כל הטיסות האלה? קבל על עצמך בני נדר, חודש שלול, עד יום הכיפורים, 40 יום, כל יום, רבע שעה, 20 דקות התבודדות. אם הממשלה הייתה עושה התבודדות, היו פועלים פי 1,000 מכל הנסיעות האלה. אז הם לא יודעים את הדבר הזה. אז זה לבקש בתפילה. גם שאנחנו מבקשים בתפילה, שהדרך, הדעת של רבנו תתגלה בעולם, זה הרחמנות הכי גדולה. אז גם בזה נקרא שאנחנו משמשים את הצדיק. לכן, מה שאומר הרב דסלר, לשמש את הצדיק, יש בזה שתי בחינות. קודם כל, מה שאדם בעצמו מתקרב, על ידי שהוא מתקרב לקדוש ברוך הוא, על ידי העצות והדעת של רבנו, זה כבר נקרא שהוא כלי לצדיק, הוא כבר משמש את הצדיק. כי זה רצונו של הצדיק, שנתקרב לקדוש ברוך הוא. וכל שכן אם אדם יכול להאיר את האור של האמונה, של התורה ושל רבנו, לנשמות ישראל, אז על ידי זה עוד בחינה שאדם זוכה לשמש את הצדיק. וצריך לדעת, אם יוצא לכם לדבר עם מישהו, רק תגידו לו שיבוא לאומן, זה הכל. זה לא העניין שלכם מה יקרה. רק תגידו לבן אדם, תבוא לאומן, אם זה מישהו שלא יודע, לא מבין מה קורה באומן, אז תגידו לו, יש שם את המסיבה הכי הכי גדולה בעולם. אין מסיבה כזאת. זה כל היום ריקודים, טרנסים, מה שאתה רוצה יהיה, אפילו אתה רוצה, יש גם ביער, יש מסיבות טבע, מסיבות עיר, מה שאתה רוצה. אז לפני 20 שנה, שמעתי מהרב ברלנד שלי, אתה שמע, תגיד, אז היום באמת יש מסיבות באומן. ומי שהיה שם רואה, יש שם רוקדים שם ברחובות. לפני 20 שנה, אף אחד לא חשב לרקוד ברחובות באומן. אז הרב אמר פעם בשיעור, תגידו לאנשים שיש את המסיבה הכי גדולה באומן. רק שיבוא לאומן, כך הוא אמר, רק שיבוא לאומן, וכל מה שאתם צריכים להשתדל זה, אפילו לא שיגיד תיקון הכללי בציון, רק יעמוד על הציון של רבנו, שיעור דלת דמות, הליכה, כמה זמן הולך אדם דלת דמות, 2 מטר, 3 שניות, 2 שניות, רק שיעמוד בחצר של הציון של רבנו, 2 שניות, אחר כך, אחרי שהוא יעמוד, תברחו, לכו תסתתרו באיזה דירה, כדי הוא יחפש אתכם. אבל אתם רימיתם אותו, אמרתם שיש פה מסיבות, הוא הגיע עכשיו למקום, הוא אומר איזה מסיבות, מה יש פה? אין פה שום דבר, אז הוא יוצא להרביץ לכם. הוא אומר, לא נורא, תסתתרו באיזה דירה, הוא יחפש אתכם עד שהוא יתייאש, הוא יהיה להרביץ לכם. עשית לו טובה נצחית בזה שהוא עמד את השתי שניות האלה בחצר של רבנו. זה הכל. אדם עמד 2 שניות בחצר של רבנו, רבנו אמר, אני כבר יעסוק בכל התיקון שלו. אחר כך לא צריך להכיר את הבן אדם הזה. הוא יצא להרביץ לך, אז אל תסתבך איתו. אז תברח ממנו. היום יותר קל גם להסתתר, כי יש 40,000 איש, שנה שעברה היו, היום, לדעת השם, השנה היא כנראה 70,000-80,000 איש, אנחנו מקווים. אז יותר קל להסתתר ב-80,000 איש. אז כל העניין זה רק להביא בן אדם. ברגע שאנחנו מביאים יהודי לרבנו, צריך לדעת, רבנו מתחיל לעסוק בתיקון הנשמה שלו. לרבנו יש כזה כוח שרבנו אמר, בזמן רבנו, וגם אחר כך בזמן רבי נתן, אז גם רבנו אמר, אני עוסק בכל התיקון הנשמות. רבי נתן הוסיף על זה. אז מי שהיו תלמידי רבנו ותלמידי רבי נתן, הם היו צריכים להאמין לדיבור הזה של רבנו. לנו יש מעלה עליהם. מדוע? אנחנו בעיניים שלנו כבר רואים את הדבר הזה. מה שהם האמינו, אנחנו רואים. בראש השנה,
הגדול של רבנו, זה היה בראש השנה שלפני שהוא הסתלק, היו בין 300 ל-400 איש אצל רבנו. היום מניין קטן ברחוב זה כבר איזה 800 איש. ויש שם מניינים של אלפים אלפים של אנשים. רואים, אדם שמתקרב לרבנו, זה ממש רואים דברים מופלאים. בפרט שהוא זוכה, אדם זוכה להתקרב לדעת של הצדיק. לדעת של הצדיק זה לקיים את העצות. אתמול בערב, היה שיעור בירושלים, אז ניגש אליי בחור. הבחור הזה, אני מכיר אותו שנים. זה אפשר, אמרתי לו, לפני כמה חודשים, אמרתי לו, אתה יכול להגיד את הפסוק בתהילים בשלמות, כל משבריך וגליך עליי עברו. אני ממש, אני לא הבנתי מה הקדוש ברוך הוא רוצה ממנו. בחור צעיר, מעבירים אותו את כל התוהו ובוהו של העולם הזה. לקחו את כל התוהו ובוהו, ריכזו את זה, על בחור אחד מעבירים עליו את כל זה. ממש היה פלא פלאים, הבחור הזה הסתובב כמה שנים, הוא לא מיואש. אם לא היה רבנו בעולם, הוא כבר לא פעם אחת הוא היה מתאבד. כבר 50 פעם הוא היה מספיק להתאבד, לחזור בגלגול, להתאבד, לחזור בגלגול. מרוב מה שעבר עליו. ברור השם, אתמול בערב ראיתי אותו, בא אליי כל כך מחייך, מאיר. אמרתי לו, מה שלומך? אמר לי, ברוך השם, הכל מתחיל להתהפך לטובה, אמר לי. הכל משתנה לטובה. אז רק כשהוא אמר לי את המילים האלה, וראיתי אותו, ואני יודע מה עבר עליו. אז הייתי פה, ואמרתי לו, פה רואים את הכוח של הצדיק. אדם תפס את הצדיק, אחז בחבל של הצדיק, עבר את כל המשברים, ומעידים עליו, על הבחור הזה שעבר עליו באמת, כל משבריך וגליך, עברו עליו דברים נוראים מאוד. אבל רואים, הוא אחז, מה הדבר אחד? זה כל יום הוא היה שולח לי אס-אמס, מותר להתאבד, תן לי יתר, רק תן לי יתר, אני מתאבד, לא רוצה את העולם הזה, היה מבקש. אבל לא מצאנו לו יתר. חיפשנו בפוסקים, לא מצאנו כזה יותר. רק מצאנו דבר אחר, שרבנו אומר, אל תתייאש. עם כל מה שעובר אליך, אל תתייאש. והרואים, אדם תופס את החבל של הצדיק, איך הכל מתהפך לטובה, כזה כוח יש לרבנו, להעלות את כל הנשמות. אומר הרב דסלר, דבר נורא, כל הדין שלנו בראש השנה, שאנחנו לא יכולים לעמוד בדין של היום הראשון, אומר הרב דסלר, כל הדין זה, עד כמה זכינו להתקרב לצדיק. כל יהודי שאתה מקרב, אתה מחזק, אתה בעצמך מתקרב. זה הזכות שלנו. הרב דסלר, ליטאי, והליטאים הם סכין החריפה. איפה שיש אמת, הם אומרים את זה בסכין החריפה. לכן הרב דסלר אומר, אין זכות קיום בלי להתקרב לצדיק. ככה הוא כותב, במילים האלה הוא כותב בספר מכתב מאליהו. אז זה יסוד ראשון, דבר ראשון שאנחנו רואים מפה, מהדברים של הרב דסלר, איזה זכות גדולה, איזה מעלה גדולה יש לנו שזכינו להתקרב ולדעת מהדבר הזה. ובאמת, היום רואים את זה, ברוך השם, בכל העולם. בכל מקום רואים, בכל מקום אנשים מתקרבים יותר ויותר לרבנו. הנשמות כבר מרגישות שאין לנו חבל הצלה. העולם השתגע לגמרי. על הימין אומרים שהוא שמאל, על השקר אומרים שהוא אמת, על הרע אומרים שהוא טוב, הכל מתהפך. כל העולם מתהפך. רבנו אומר שהעולם מתהפך, לך לשדה, דבר עם השם, תראה איך אתה מחזיר את כל המהפכות האלה לטובה. אדם הפרטי עולה ומדבר עם השם, הופך את כל העולם לטובה. אנשים מתרגשים, יש דש, הוא בא מאמר ככה, זה אמר ככה. הם לא יודעים שכל העולם כולו, כל החדשות באמת, איפה עושים אותם? עושים אותם בשדה, יהודי שמדבר מעומק הלב עם הקדוש ברוך הוא, הוא באמת הופך את כל העולם. אבל אובמה זה בובה, דש זה בובה, הם בובות, לב מלאכים ורוזנים ביד השם, אין להם שום מציאות בכלל. זה כל זה ניסיון בשבילנו לבטל את זה. שנבטל את כל ההסתרה הזאת, איך נבטל את זה? רבנו אומר, שרבנו נסע בנסיעה האחרונה שלו, מברסלב לאומן, הוא נסע בעגלה מברסלב לאומן, אז הרבי נתן היה איתו. אז אחד הדברים, רבי נתן אומר, שמעתי מפי רבנו באותה נסיעה דברים נוראים מאוד, אבל אחד הדברים הוא אמר לו, עכשיו, כך אמר, רבנו אמר לרבי נתן, עכשיו נחמן ונתן צוחקים על העולם. אז עכשיו בנסיעה האחרונה רבנו גילה את הסוד של הצחוק. מה זה הסוד של הצחוק? שהוא יאיר לנו את כל השקר של העולם הזה, את כל ההסתרה של העולם הזה. אבל שרבנו אמר, תלך, תבוא אליי, תעשה התקשרות, תעשה שיחת חברים, לך תתבודד בשדה, בשדה אתה תראה איך שכל החדשות זה סרט מדע בדיוני שמישהו ימציא.
זה רק מה, הוא יותר טוב מכל הסרטים של הוליווד החדשות. זה נראה אמיתי, זה נראה מציאותי, אבל זה לא מציאותי, זה יהודי בשדה, הופך את כל העולם. אז זה המתנה הגדולה מאוד שהקדוש ברוך הוא נתן לנו ללכת בדרך הזאת, לראות את הנקודות האמת האלה. אבל פה מתעוררת השאלה הראשונה ששאלנו. אבל באמת הרי אמרנו, הרב דסלר אומר, שהקדוש ברוך הוא ברא את כל העולם כדי שאנחנו נעבוד על הפנימיות שלנו. אז מדוע חז"ל תקנו את החילוף לזה, שאנחנו לא יכולים לעשות את היום הראשון, אז חז"ל תקנו לנו את היום השני, אז תקנו לנו כזאת תקנה שאנחנו ההתקרבות לצדיק. אז באמת הרב דסלר מגלה לנו יסוד מאוד עמוק. באמת, על ידי שאנחנו מתקרבים לצדיק, אנחנו נזכה בכוחו ובזכותו גם להגיע לעבודה של היום הראשון של ראש השנה. זה עומק הדברים, מה שאומר הרב דסלר. שהרב דסלר אומר, באמת, הקדוש ברוך הוא לא מוותר לנו על היום הראשון של ראש השנה. דהיינו העבודה, לעבוד על התיקון הפנימי, לעקור את כל המידות הרעות ואת כל התאוות, לעקור מתוכנו, הקדוש ברוך הוא באמת לא מוותר לנו על הדבר הזה. אלא החז"ל גילו את הדרך שגם אנחנו נוכל להגיע לעבודת היום הראשון. ומהי הדרך? שאנחנו מתקרבים לרבנו. כשאדם מתקרב לרבנו, רבנו ייתן לנו את הכוח, ייתן לנו את הכלים, הוא ילמד אותנו וידריך אותנו איך נזכה להגיע לעבודת היום הראשון. ומהי העבודה של היום הראשון? שאנחנו נזכה לגלות, לעבוד על הפנימיות שלנו. לכן אדם שמתקרב לרבנו, שכבר אנחנו אומרים, שלא יהיה מכך טעות, שאדם נוסע לרבנו, אנשים נוסעים לרבנו, אחרי שהם חוזרים לרבנו, פתאום עוברים מהפכות עולם, הם לא מבינים למה הם עוברים מהפכות עולם, הכל מתהפך, הכל משתנה. כי מה הסיבה? וזה קורה הרבה, הרבה, לכן לא צריך להיבהל. והפעם זה לוקח, אחרי כמה זמן זה מסתדר. אבל לפעמים האדם, נפרד בנסיעות הראשונות, האדם יכול לחזור הביתה, פתאום הכל מתהפך אצלו. מה הסיבה? מדוע זה ככה? מדוע זה קורה הדבר הזה? הסיבה היא שעד שאדם הגיע לרבנו, גם אפילו אם היה לומד תורה ומקיים מצוות, אבל הכל זה בחיצוניות. הוא לא נגע בנקודות הפנימיות, כי בדורות שלנו בלי עזרה של הצדיק אי אפשר להגיע לפנימיות. כשאדם הגיע לרבנו, אומר תיקון הכללי, וידוי דברים, אז על ידי זה נפתחים לו הפתחים להתחיל להיכנס לתוך הפנימיות. לכן יכול להיות משמיים רואים שאדם הולך בכזה דרך מוטעת, אז תופסים אותו פה בצווארון שלו, שולפים אותו מהדרך שלו, זורקים אותו לאיזשהו מקום, הוא לא מבין בכלל מה עובר עליו, הוא מתגלגל באיזשהו מקום, אבל הוא יתעורר במקום חדש לגמרי. היית אצל רבנו, אל תדאג. היית אצל רבנו, רבנו ידאג לך. הוא זרק אותך, הוא גם יחזיר אותך בחזרה. וכל זה למה? מדוע זה נעשה? כי התכלית היא אחת, לפתוח לנו את השער ואת הפתח להבין שהעיקר זה שנעבוד על הפנימיות שלנו. שבלי הצדיק אנחנו, כל העבודה שלנו היא בחיצוניות. כדי שנוכל להגיע להבנה שצריך להבנה ולדרך לעבוד על הפנימיות, אז לפעמים רבנו צריך להוציא אותנו מהרבה הרבה דרכים. לפני כמה שנים. ברוך אתה אדוני המלך העולם שהכל נהיה בדברו. לפני כמה שנים, יש איזה יהודי, היום אנחנו ידידים טובים, בשלב מסוים הוא הקפיד עליי מאוד, היום הוא כבר, זהו, הוא סלח לי, מחל לי. אז הוא היה בעל תשובה כבר הרבה שנים, והיה יושב ומתמיד בלימוד התורה. היום אחד יצא שנפגשנו, גרנו לא רחוק אחד מהשני בקריאת ספר, אז הוא שאל אותי, זו שאלה, עניתי לו, בסופו של דבר אמרתי לו, תשמע, אתה רוצה את התיקון שלך, תיסע לאומן, תיסע לרבנו. אז לצערו הרב, אז הוא שמע בקולי והוא נסע לרבנו. אומר, אני במשך שנים, הכל היה נורמלי אצלי, הכל היה מסודר. אומר, רק חזרתי מרבנו, חשבתי שאני זוכה לתיקון, אתה אמרת לי שאני זוכה לתיקון שלי. אומר, חזרתי מרבנו, הרגשתי שזכיתי לקלקול שלי, לא לתיקון שלי. אומר, זרקו אותי מכל מה שהייתי רגיל, כל מה שהיה לי, זרקו אותי מזה לגמרי. אומר, עבר עליי כזה בלבול, חשבתי שכל עולמי חרב. רציתי לעשות קניין, לנסוע עוד פעם לרבנו, לבקש מרבנו, רבנו, תבטל את שתי הנסיעות, כאילו לא הייתי אצלך, תחזיר אותי למצב הקודם, כאילו לא הייתי אצלך. אבל ברוך השם, היום, הוא אומר אין סוף תודה, היהודי הזה. כל זה למה? כי כדי להכניס אותנו לתוך הדרך של ההתבוננות של העבודה הפנימית,
הרבה פעמים צריך לעקור אותנו מהטעויות שבהם אנחנו נמצאים. כי בדור שלנו אנחנו כל כך מושרשים בדרך של החיצוניות, אנחנו אפילו לא יודעים. אנחנו כל כך מורגלים להסתכל על כל העולם, הכל בהישגים חיצוניים. אפילו גם בתוך, שגם אם אדם הולך בדרך התורה וכן הלאה, אדם מסתכל כל הזמן על ההישגים החיצוניים. ולעבור לנקודה הפנימית, לפעמים צריך לעשות לאדם ממש סחרחורת, כדי לזרוק אותו, להוציא אותו מהמקום שבו הוא נמצא, ולהכניס אותו לתוך הדרך הזאת. אבל צריך לדעת, למרות כל המעברים האלה, זה באמת התכלית של הכל. לכן רואים, רבי נתן התקרב לרבנו, לפני שרבי נתן התקרב לרבנו, מי זה היה רבי נתן? צריך לדעת, רבי נתן קראו לו, בגיל 16 קראו לרבי נתן האילוי מנימרוב. הוא היה אחד מגדולי התורה באותו הדור. אי אפשר לתאר איזה כבוד היה לרבי נתן. לקח אותו, אבא של אשתו, היה אחד מגדולי הדור. הוא לקח אותו כדי שהוא יחליף אותו בתור אחד הפוסקים הגדולים ביותר באוקראינה. ואיזה כבוד היה לרבי נתן. עד מתי? עד שבפעם הראשונה שנסע לרבנו. איך שהוא חזר מרבנו, רבי נתן אומר, וכל יום אמרתי לקדוש ברוך הוא, כל משבריך וגליך עליי עברו. כל הצער והביזיונות והמחלוקות והרדיפות של כל העולם התחילו להיות עליו. מדוע כל זה? כדי להביא את האדם לנקודה היותר פנימית, היותר אמיתית. מהי הנקודה היותר פנימית? מה זה נקרא לנקודה היותר אמיתית? שאנחנו נזכה לעשות את מה שאנחנו עושים בעולם הזה באמת בשביל דבר אחד. לעשות נחת רוח ולשמח את הקדוש ברוך הוא. אנחנו כל כך בתוכנו, מובנה, בנו מובנים. אדם, כל פעולה שאנחנו עושים בעולם הזה, ישר אנחנו חושבים מה אנחנו מרוויחים מזה, כמה כבוד ייתנו לנו מהדבר הזה. צריך לדעת, אנחנו בנו מובנים. זה כמו היום שרכב מגיע, רכב חדש מגיע, אז יש בתוכו מערכות מובנות, הרדיו מובנה, המזגן מובנה, לא צריך לעשות מזגן, הכל מובנה. זה מישהו סיפר לי לפני כמה חודשים, אמרתי לו עכשיו אני מבין, אנחנו באים לעולם הזה מובנים כבר, מובנים שמחפשים הכבוד, מחפשים תאוות, על לעקור את כל זה שהאדם יזכה שהוא לומד תורה. למה הוא לומד תורה? כדי לעשות נחת רוח לקדוש ברוך הוא. למה הוא עושה צדקה? למה הוא עושה חסד? למה הוא מניח תפילין? לא בשביל שמישהו, הוא ירשים מישהו, שמישהו יכבד אותו, אלא בשביל הנקודה האמיתית, לעשות נחת רוח לקדוש ברוך הוא. זה נקרא הצדיק האמיתי. הצדיק האמיתי עושה את הדברים שלו בעולם הזה רק בשביל אינטרס אחד, רק דבר אחד אכפת לו. משה רבנו לא אכפת לו שום דבר, רק לעשות נחת רוח לקדוש ברוך הוא. זה, כמה דברים אנחנו צריכים לשנות בתוכנו כדי להגיע למקום הזה. זה בוודאי זה הדבר הכי קשה בעולם. לכן, כל העניין של רבנו שמתקרבים לרבנו, רבנו מתחיל להוליך אותנו בדרך הזאת. ואנחנו עוברים אין ספור מהפכות, ורבי נתן היה הראשון. מה רבי נתן עבר כל ימי חייו כדי כל פעם לזכות לשלמות יותר גדולה בנקודה הזאת. אבל יום אחד, רבי נתן יום אחד נסע לחתונה, זה היה כבר אחרי פטירת רבנו, אז הוא נסע לחתונה, אז לרבי נתן היו מתנגדים, הייתה חסידות שלמה, היה אדמור, היה חסידות שלמה, שהם החליטו שרבי נתן הוא האדם הכי מסוכן בדור הזה, ואשרי מי שיזכה להרוג את רבי נתן. ממש האדמור הזה אמר מצווה להרוג את רבי נתן. הם עשו לו דברים נוראים מאוד, עטפו אחר ממש להרוג אותו. אז יום אחד הייתה חתונה שרבי נתן נסע אליה, והמתנגדים של רבי נתן שמעו את זה. אז הם חיכו לו בדרך עם אבנים, כדי לזרוק עליו אבנים. מה זה אבנים? הכינו לו מערב הרבה החמאס. היום זה חיזבאללה, זורקים אבנים. אז איך שהיה נס לרבי נתן והוא ניצל מזה. רבי נתן רץ, הם היו צריכים לברוח. אז שם היערות, אוקראינה זה יערות, הוא רץ ליער. אז הוא התבודד ביער, אחר כך הוא סיפר את זה. ואז רבי נתן אמר, גדולתנו ותפארתנו יגלה משיח צדקנו. זה, כל זה, רבנו נתן לנו את הדרך הזאת, שבירור אחרי בירור, צירוף אחרי צירוף. אבל צריך לדעת, אשרי מי שזוכה לתפוס בחבל של רבנו ולעבור את כל הצירופים האלה. מדוע? כי רבנו יביא כל אדם, אפילו הרחוק ביותר, הוא יביא אותו, לא שהוא יחזור בתשובה, אלא יביא אותו לנקודה של האמת לאמיתה.
זה הנקודה של רבנו. מי שרוצה חיים אחרים, אז לא ייסע לאומן בראש השנה. אם הוא קנה כרטיס, שיתקשר לסוכן הנסיעות לבטל את הכרטיס. כי רבנו לא יוותר על האדם. אני לא יודע אם זה יוביל גם תבטל את הכרטיס. אבל אם יש צ'אנס שיוותרו לך, אז תוותר על הכרטיס. מדוע? כי זה הנקודה של רבנו. רבנו נסע לארץ ישראל, אז שהוא חזר מארץ ישראל, אז רבנו אמר כמה דברים. בפגישה הראשונה, התלמידים של רבנו מאוד חיכו לרבנו, מאוד אהבו אותו, מאוד חיכו לו. אז כשהוא בא מארץ ישראל, אז רבנו אמר כמה דברים. הדבר הראשון שהוא אמר להם, הוא אמר להם בלשון הזאת, אמר, פעלתי, כלומר ככה, יכולתי לפעול שכל מקום שאחד מאנשיי יהיה, יקראו לפניו יחי מלך המשיח. ככה רבנו אמר. אבל ראיתי שיש היכלות למעלה, שאדם לא יוכל להיכנס אליהם, אלא על ידי שפיכות וביזיונות, על ידי ביזיונות ושפיכות דמים, ככה רבנו אמר בלשון הזאת, ובחרתי לכם ביזיונות ושפיכות דמים. פנים בעולם הזה כבר לא יהיה לכם. אם מישהו נוסע לאומן, הוא חושב שיהיה לו כבוד, אז זה בעיה. הוא יתחיל לריב עם רבנו, ואני אומר לכם מניסיון, בסוף רבנו מלצח. אז זה צריך ככה, זה צריך לדעת. רבנו מביא, רבנו קיבל על עצמו, לא להחזיר אותנו בתשובה, להביא אותנו לאמת לאמיתה. רבנו לא מוותר על הנקודה הזאת, רבנו עקשן מאוד בנקודה הזאת. הוא יהפוך את האדם אלף סיבובים, הוא יכניס אותו למכונת כביסה, ויש היום מכונות כביסה משוכללות שיש כבר 1,500 סיבובים לדקה. פעם היה 750. אז כל ההתפתחות של המכונות כביסה זה הכל לפי התיקונים שרבנו מוריד לעולם. רבנו זה אומה זה מכונת כביסה. הולכים לקנות מכונת כביסה באומה, מתחילים לחבס את האדם שם, להסיר ממנו את כל הכתמים. אבל אם אדם יזכה להחזיק בנקודה של הצדיק, אז הצדיק יעביר אותו צירוף אחרי צירוף, אבל יביא אותו לנקודה של האמת לאמיתה. אז זו הנקודה שלאט לאט הוא מוליך אותנו וגם עוזר לנו להסיר את כל השקרים. רבנו אמר שלפעמים אדם מדבר עם השני, הוא עושה תנועות של רק להרשים, אנחנו אפילו לא יודעים את הדברים האלה, מרוב שזה כל כך בתוכנו. לכן, זה הסוד של ראש השנה. זה הסוד הראשון של ראש השנה. חז"ל תקנו לנו את היום השני, ההתקרבות לצדיק. למה הם תקנו לנו את ההתקרבות לצדיק בראש השנה? כי שחז"ל ידעו שעל ידי ההתקרבות לצדיק אנחנו גם נגיע ליום הראשון של ראש השנה. כי לא ויתרו לנו על היום הראשון. בעצם, בעניין של היום השני, פתחו לנו פתח שבזכותו נזכה אנחנו בעצמנו להגיע לעבודה של היום הראשון. אז זה ההתקרבות לרבנו. אבל באמת צריך לדעת שברגע שאדם זוכה להיות עקשן בנקודה הזאת, אז האדם יזכה לכל הטובות ולכל החסדים הכי מופלאים שיש בכל בריאת העולם על ידי הנקודה הזאת. כי באמת כאלה דברים עוד לא היו מעולם, כאלה דרכים וכאלה תיקונים. אז ההלכה למעשה, הדבר הראשון שאנחנו מגיעים בעזרת השם, שיגיעו השנה, היו 40,000, אז מינימום 80,000 אנחנו רוצים שיהיה. בעזרת השם, אמר לי פעם אחד הצדיקים, שיש מספר כזה של יהודים שיהיו בראש השנה, שאז יהיה צירוף מכל התפילות שלהם, ובוודאי יבוא משיח באותה שנה, אם יהיה כזה מספר, רק אנחנו עוד לא יודעים מה המספר. אז כשאנחנו מגיעים לרבנו, אנחנו צריכים להגיד לרבנו, רבנו, תקשור אותנו אליך, ואל תסמוך עלינו שאנחנו נלך בדרך שלך. לא, שאדם לא יסמוך על עצמו. אדם מגיע לרבנו, באומן, הוא מתחיל, הוא מרגיש לפעמים אורות, אז הוא בשמחה, הוא בקדושה, הוא בתארה, ברוך השם. אז אדם אומר, אני יודע, הדרך שלי זה רבנו. ברוך השם שאתה אומר את זה, אבל אל תסמוך על עצמך. עוד יבואו ימים שאתה עוד לא יודע מה יעבור עליך. הקדוש ברוך הוא לפעמים מברר אותנו בירור אחרי בירור. לכן, כשאנחנו נמצאים אצל רבנו, להגיד לרבנו, רבנו תקשור אותנו אליך. זאת אומרת, אל תסמוך עלינו. גם אנחנו נרצה לעשות כל מיני שטויות, כל מיני דברים, תקשור אותנו אליך בקשרים הכי חזקים. אז אמרנו, בשנה שעברה אמרנו באומן, שרבי נתן למעשה, מאיפה למדנו להגיד את זה? רבי נתן אמר את זה לרבנו. בראש השנה, רבי נתן אמר לרבנו, תכניס אותי לשק שלך ותקשור אותי חזק. כי אני יודע שאני יכול לברוח מהשק הזה. רבי נתן העיד על עצמו. אני יודע מה יעבור עליי, אני רוצה לברוח. אל תיתן לי לברוח. עכשיו אני אומר לך, לקח ממני את הבחירה, אל תיתן לי לברוח. אבל אז פעם היו צריכים להיכנס לתוך שק ולקשורות, וזה לא נעים. היום, ברור השם, הטכנולוגיה מאוד התפתחה, מאוד התקדמה. יש דרכים הרבה יותר קלות ונעימות היום. זה נקרא הסוד
זה סוד מאוד גדול, זה סוד בקבלה, זה נקרא אזיקים אלקטרונים. אתם יודעים מה זה אזיקים אלקטרונים? זה מתנה שהמשטרה נותנת לאנשים שמגיע להם מתנות. אז נותנים להם מתנות, אזיקים אלקטרונים. אז פעם ביקרתי איזה ידיד שלי, הוא היה במעצר בית. אז הוא ליווה אותי, שנפרדתי ממנו, ליווה אותי עד השער של החצר. אמרתי לו, למה אתה לא זה? דל אדמות מחוץ לשער, נפגעתי. אז הוא אמר לי, אתה יודע, אם אני רק עושה פסיעה אחת בחוץ, אתה יודע מה קורה פה? אמרתי לו, מה קורה? הוא אומר, אתה רואה ארבע ניידות, מצפצף אצלהם אזעקה, הם קופצים אליי. אמרתי לו, איך הם? איפה הם ידעו? הוא אומר, אז הוא הראה לי את הצמיד, צמיד מאוד יפה. אמר, את הצמיד הזה קיבלתי במתנה מהמטה המשטרתי פה, בזה, בעיר שלי. אמרתי לו, אתה נראה לי, מה, המשטרה נותנת כאלה בטלות? אמרתי, התפלאתי. אמר לי, כן, אתה יודע, זה, המשטרה נותנת היום מתנות כאלה. אז זה, הוא אומר לי, זה צמיד אלקטרוני. אומר, אני יוצא, זה מתוכנת, שאני יכול רק להסתובב בשטח של הבית והחצר. אני יוצא מהחצר, מיד מצפצף בארבע ניידות, קופצות אליי, עוצרות אותי על המקום. אמרתי לו, עכשיו, ברור, עכשיו אמרתי לו, ישר כוח על כל הגילוי הזה, לימדת אותי דבר חדש. עכשיו אצל רבנו כבר לא צריך להתפלל שרבנו יכניס אותנו לסק שלו, כי זה לא נעים. שרבנו ישים לנו צמידים אלקטרונים, על הידיים, על הפה, על הגרון, על הרגליים, שכל פעם שאחד האיברים שלנו הולך לעשות איזשהו שטות, איזשהו טעות, שזה יצפצף בעולם האצילות, הבריאה, יצירה, עשייה. שרבנו ישלח ניידות, שישלח ניידות של מלאכים, של צדיקים, נשמות של צדיקים, שיצילו אותנו, לא ייתנו לנו לעשות את כל הדברים האלה. צריך אז בראש השנה, בערב ראש השנה, צריך לבוא לציון של רבנו, להגיד תיקון הכללי, וידוי דברים, פרוטה לצדקה, ולבקש שעכשיו רבנו יצמיד עלינו צמידים אלקטרונים. כל פעם שהיד רוצה לעשות טעות, איזה עבירה, שיצפצף. רוצה לדבר לשון הרע, שיהיה צפצוף בכל העולמות, שלא ייתנו לנו לעשות עבירות. אז בדרך הזאת, באמת בדרך הזאת, אז רבנו מביא אותנו למקום אחר לגמרי. זה כזה זיכוך, כי זה צריך לזכור. רבנו מעביר אותנו בירור אחרי בירור, זיכוך אחרי זיכוך. והוא מוציא את כל הפניות, את כל השקרים, את כל הגאווה, את כל הכבוד הפנימי. רבנו אמר, פעלתי אצל השם יתברך שפנים, כבוד בעולם הזה כבר לא יהיה לכם, ואנחנו רואים שרבנו מקיים את הדיבור הזה. ברוך השם, מקיים את הדיבור הזה. רק איפה כן יכול להיות שאדם זוכה ללכת בנקודה של האמת לאמיתה, שהוא באמת רק רוצה לעשות את רצון השם, לשמח, לעשות נחת רוח לקדוש ברוך הוא, אז שם האדם יזכה באמת לאושר. שם האדם יתחיל להרגיש את הנועם של הקדוש ברוך הוא, את האור של השם, את האור של הצדיק. אז הכל זה אנחנו זוכים לקבל על ידי הנסיעה לצדיק, לקבל את כל הבחינות האלה. יהי רצון שנזכה לכל הבחינות האלה, שנזכה שיישאו בראש השנה 100,000 אנשים, ושנה הבאה נזכה לקבל פני משיח צדקנו. רק שתי הודעות קצרות, כך, לגבי האוכל. לגבי האוכל אמרנו שמי שרוצה יכול להירשם. אני אזכיר עוד פעם את המספר טלפון, אפשר, יש חדר אוכל, ברוך השם, כדאי להזדרז כי כמעט כבר אין מקומות. אז אני אתן את השם, את המספר טלפון, ומי שרוצה שיתקשר, זה 050-725-7688, מי שרוצה להירשם לחדר אוכל. זה דבר אחד. דבר שני, מי שרוצה להירשם לטיסה, יש לנו טיסה שטסים ביחד, מטוס שלנו, לא שקנינו אותו, אבל אנחנו טסים כולם ביחד. אז מי שרוצה, אז יכול להירשם גם כן לטיסה ביחד, 054-531-7200. אז כולם, טסים כולם ביחד. בליל חמישי, כן. זה זמן טוב. כי מתארגנים לשבת, נעשה בעזרת השם את השבת ביחד, באומן.